שלום לכם חברים שלי, שלום לקוחות יקרים, שימו לב איזה נכס אני מציג לכם היום רבותיי על חוף הים בחדרה. חברים, נכס קו ראשון מדהים יפהפה שנמכר עם כל התכולה שלו. יש נכסים שלא מפספסים ולא רואים בשום מקום בארץ, רק אצלנו כאן בגבעת אולגה, ובואו תראו מה אני מציע לכם חברים. שימו לב, נכס מרועט קומפלט הבנוי כ-232 מטרים על 280 מגרש. חברים, כל מה שאתם רואים פה נשאר בבית. הנכס נמכר עם כל התכולה והכל ברמה מאוד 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 גבוהה. כאן בקומת הקרקע חברים, שימו לב, יש לנו ממ"ד מאוזר לחלוטין. חברים, הכל נמכר, כולל כל התכולה, אני חוזר על זה שוב. חדר נוסף שכיום הוא משמש כמחסן, אבל שימו לב שיש לנו כאן דלת, והדלת הזאת היא יציאה נפרדת, אפשר לשמש את זה כקליניקה או יחידה. שירותי אורחים נמצאים בקומת הקרקע. איפה אתם רואים דבר כזה? רק במלון 7 כוכבים דלקס. שימו לב איזה יופי, שימו לב מה קורה בנכס הזה. אין שני לו רבותיי, אין שני לו. בואו נעלה לקומה חדרי הילדים, מדרגות מעץ אלון, תאורה מעוצבת. אני אספר לכם שבנכס הזה יש לנו מערכת מצלמות ממוחשבת והזקה ממוחשבת. אנחנו מגיעים לחדרי הילדים, שימו לב חברים כמה שהכל מאוזר ויפה. יש לנו כאן מרפסת שמש של חדרי הילדים, ושימו לב כנוף 15 צעדים מחוף הים רבותיי, זה נוף נצחי. מה שאתם רואים זה נוף נצחי לים. חדר נוסף ילדים עם מרפסת אישית, שימו לב לנוף, פשוט חלום. בקומת הילדים יש לנו כאן מטבח נוסף שהכינו לילדים שלא יצטרכו לרדת למטה. יש לנו כאן מקלחת שירותים מעוצבת, שימו לב כמה שיפה פה, חשבו על הכל. ומאסטר בדרום ענק, שימו לב, כמובן שכל חדר יש לו מזגן אישי, מרפסת שמש עם נוף מדהים לים, ומקלחת שירותים מעוצבת ברמה מאוד גבוהה, מאוד יפה פה חברים, שימו לב כמה שיפה כאן. בנוסף חברים, יש לנו כאן עליית גג של עוד 80 מטרים עם נוף עוצר נשימה, וניתן כמובן לבנות עוד 40% למעלה. אז אני מזמין אתכם להגיע לבוא ולראות. יש נכסים שלא מפספסים, תתקשרו ואל תתקשרו 050-742-0173. אני מחכה לכם, בואו לחיות את החלום. יום מקסים.